יש לנו לראשונה בעולם קבר של היטיירה, יש מעט מקרים שאתה מחזיק ביד חפץ מוזיאלי שפחות או יותר ככה יצא מהאדמה. בחפירת הצלה מטעם רשות העתיקות נתגלה פתאום בור מרובע חצוב בסלע. כשהוצאנו את האבנים מהפתח לתדהמתנו גילינו עצמות אישה, לצד העצמות פריט עגול. גילינו להפתעתנו שמדובר במראה. המראה השתמרה במצב כל כך טוב שאנחנו יכולים גם לדעת מאיזה תקופה היא. ראשית התקופה ההלניסטית, סוף המאה הרביעית לפני הספירה, תחילת המאה השלישית לפני הספירה. אז שאלנו את עצמנו מי הייתה יכולה להיות האישה הזאת שנקברה עם מראתה. מי שהייתה הבעלים של מראה כזאת, שיש כמוה רק 63 בכל העולם, היא הייתה צריכה להיות ממעמד גבוה. נשים ממעמד גבוה לא יוצאות מהבית, כבודה של בת מלך בבית פנימה, נשים יכלו לקבל מראה בעצם בדרך אחת. אפשר לקבל את זה כמתנה לקראת החתונה, אבל יש דרך נוספת. מתנות שהוענקו מגברים לנשים מסוימות. והנשים האלה, היום היינו קוראים להם גיישה, היה מעמד שאנחנו מכנים אותו היטיירות. הנשים האלה בעצם שברו תקרות זכוכית. כן, היה מעורב מין בזה, אבל הייתה מעורבת תרבות, שירה, ריקודים. נשים כאלה כן הצטרפו לגייסות הלניסטים שיצאו למסעות. על סמך צלמיות שאנחנו מכירים מהתקופה, אנחנו רואים שנשים יכלו להחזיק את המראה בכמה אופנים. אחת מהדוגמאות היא בעצם על הברך, או פשוט בכף היד, להחזיק ככה, לפתוח כמו היום. אישה שאחרי 2000 שנה פתאום חזרה לחיים והביאה לנו קפסולה קטנה של יוון, אומה הזאת שהעניקה לנו את השפה, את הפילוסופיה, את הגיאומטריה, אבל גם את העניין הזה של המראות.